אני ומיילו פשוט נצחנו אז לא שזה יהיה ספיישל כי למה לא רגע מה? מבקשה תגידי שהחלפת מפה מרי קריסמס כאילו שמע לך היה פשוט כזה, נו, מרי קריסמס. עם לחם שיוכלו ריבונים! אחי, אני עוד מעט לא דביל, אני צריך רק עוד מעט. כמובן שעוד תחליט את המפה, כמובן. אה, יש בן שלי בוער בשחקים. אה, יש בן שלי בוער בשחקים, זה יקרה מלא. ו... הבזזיין!